יש הערה מאוד חשובה, שזה אחד נקרא לזה היתרונות, של החוקים הקשוחים במדינות שאנחנו עובדים בהן. זה הקפיטליסטיות למיניהן, משום שבמדינות האלו, באמת אם דייר לא שילם לך, אז יש מדינות שהן יותר לטובת הדייר, שם אתה קצת תקוע. המדינות שאנחנו עובדים בהן, אלו מדינות שהן לטובת בעל הנכס. כלומר, ברגע שיש איזושהי בעיה, ואתה נותן לו התראה, חודשיים, זה הממוצע, הוא בחוץ. כן, בצורה חוקית, לגלית, מסודר, שרי. אני חושב שזה יתרון נוסף לעומת ישראל, שפה בתי המשפט נוטים להיות לטובת הסוחרים. זה יכול לקחת גם חודשים רבים. אם אני לא טועה, אני חושב שמעבר לזה שלוקח חודשים רבים, אם אחרי זה בישראל אתה גם נראה לי פושט רגל, כלומר אתה גם נותן עוד איזה בקשה לפשיטת רגל, עכשיו בכלל אי אפשר לגעת בך. לא, זה שונה. זה גם עוד אם אתה עם ילדים, יש הרבה משמעויות. ארצות הברית, מסודר מה לעשות, הקפיטליזם במדינות האלה, עוזר בקטע הזה. זה אולי קצת עצוב או אכזרי, אבל הם לא רואות ממטר. כלומר, בסופו של דבר החוקים שלהם מאוד נוקשים. עכשיו תראה שיש איזה יתרון ויש חיסרון. החיסרון בסדר הוא צריך לצאת. מצד שני, לא לשכוח שגם אותו אדם, לפני שהוא נכנס, הסוחר, חברת הניהול עושה סינון ובדיקה מאוד קפדנית. רקע, עבודה, רקע גם של האם הוא שילם בעבר. קרדיט סקור. קרדיט סקור, יש המון דברים לעשות. זאת אומרת שגם אותו אדם, הוא עמד בקריטריונים, ואם אחר כך הוא מתחיל לזייף, אז אתם יודעים, גם בעל הנכס הוא בן אדם שצריך להתפרנס. כן. אם אפשר הערה פה, אני חושב שבגדול, כמו שאמרנו קודם, זה נורא דומה לקנות נכס פה, פשוט אתה לא נוגע, אתה לא רואה, הכל, אני אומר את זה בקטע טוב עכשיו, זה אולי קצת מפחיד בהתחלה, אתה יודע, גם אתה, כל אחד שקונה נכס בלי לראות אותו, יש בזה איזשהו חשש, אבל בסוף אם יש אנשים טובים בשטח, שיודעים באמת להביא לך את הנכס במחיר הנכון שלו, בהזדמנות טובה, וגם לעזור לך בכל המעטפת, שלדעתי זה המפתח צביקה, המעטפת, אני ממש מגיע לפה, זו שורה הבאה שלי, שמרתי לסוף, את שני הדברים, אני רוצה להגיד העיקריים, שזה בעצם היתרון גם בין ישראל לארצות הברית, וזו חברת הניהול. חברת הניהול היא המפתח. הבאנו עסקה טובה, שיפוץ, הסתיים וכו'. אתה צריך שחברה טובה עם מוניטין תנהל לך את הנכס. עכשיו חשוב לזכור, חברת הניהול מרוויחה רק אם אתה מרוויח. כשהנכס עובד. אם הנכס לא עובד, אין סוחר, היא לא מקבלת כלום, משום שהיא לוקחת אינטרס משותף, זה ווין ווין. נכון, האינטרס שלהם הוא לפרפר, ולהכניס סוחר, ובסחירות הכי גבוהה, ואת הסוחר הכי טוב. ואז יש להם 10, 20, 30 נכסים, שמכניסים כל אחד בדיוק. את ה... בדיוק, אין להם שום אינטרס לחפש סוחר שאולי הוא קצת בעייתי, או שיפונה. הם רוצים... מישהו שישלם. בדיוק, מישהו שישלם ולאורך זמן. ברור. עכשיו, מעבר לזה, יש לך, חברת הניהול, היא גם מזכירה. היא גם מטפלת בגביית הכספים ומעבירה אליך. היא מטפלת בתיקונים, אם צריך. היא מטפלת בתשלומי הארנונה שלך. אנחנו תמיד אומרים למשקיע, תשים לך 2 תזכורות. פעם אחת בשנה לביטוח, שזה רק תזכורת, והדבר השני, תשלום הארנונה, למרות שחברת הניהול עושה, שים לך כל חציון תזכורת. זה הדבר היחיד. שני הדברים. עכשיו, כשדיברנו על כל הנושא של המעטפת, חשוב לזכור שגם אנשים שאנחנו עובדים איתם, כשהם מביאים את העסקה למשקיע, אתה מקבל ליווי מלא. מה זאת אומרת? הבאנו את העסקה, התחלנו, אתה מעביר את הכסף, שגם זה נעשה בצורה מאוד קלה. היום בישראל כבר אנשים משקיעים בחול, לדעתי כבר יותר מאשר בישראל, וחברות העברות כספים זה כבר הפך להיות עניין של מה בכך, זה תהליך מאוד פשוט, עברת אותו. הרוב עושים את זה גם כבר. בפעם הראשונה עשית את זה, היה אולי קצת קשה, פעם השנייה זה כבר זורם, זהו. זה גם הרבה יותר מהיר מהבנקים. נכון. הרבה יותר זריז, הרבה יותר מהיר, זה בשיחת טלפון. וגם חוסים לך עמלות, דרך אגב, החברות האלה, אבל ברגע שהנכס כבר מוכן, ועכשיו הכניסו סוחר, ישנו אדם מהצוות של החברות שאנחנו עובדים, שהוא מלווה אותך 3 חודשים כשהסוחר בפנים, לוודא שהכל עובד חלק, שהתקשורת לך עם חברת הניהול כלילה. כי בסוף, אתה יודע, יכול להיות שחלק מהקהל לא רגיל לתקשורת כזו, או לתקשר עם מישהו שרושם לו באנגלית, מה לעשות, צריך להתרגל לזה, אבל זה לא אנגלית עכשיו של אוניברסיטה, זה פשוט מאוד, חברת הניהול, גם אין לה הרבה מה לתקשר איתך. בסופו של דבר אתה רק רוצה לראות את הכסף נכנס כל חודש. נכון. האם יכולה להיות בעיה, איזה עלה צריך להוריד אותו, לנקות הגינה מאחורה? כן. אבל גם זה מופיע לך בדוח מסודר. כשאתה גם רוכש עסקה, פותחים לך דרייב. המשקיע פותחים לו דרייב, שהוא נכנס, הוא יכול לראות הכל מסודר, יפה. את תעודת הביטוח שלו, והכל. עכשיו, אחרי שליוו אותך 3 חודשים, והכל חלק, ומטפלים לך בהכל, אני, מניסיון, המשקיע, האמת שהוא כבר לא רוצה את זה גם. הוא לא רוצה כבר את הליווי הזה, כבר טוב לו. הוא כבר פסיבי, מה שנקרא. כן, אז זה אחד החלקים, והעיקריים,
ובוא ניגע בחלק שהוא חלק כלכלי, שיש לו משמעות אדירה. חלק מהאסטרטגיה של המשקיעים היא בעצם לרכוש עוד נכסים. עכשיו לא לכולם יש בור של כסף בכיס, ואנחנו עובדים עם 3 חברות נקראות לנדרס, אלה חברות בעצם מלווים, חברות כן, שמלוות כסף למשקיעים ישראלים, שאין להם אזרחות. אז למעשה משקיע, אני רוצה לומר, אחרי חצי שנה, זו גם ההמלצה שלי בדרך כלל, כלומר להמתין לסיום השיפוץ, גם ערך הנכס יהיה גבוה יותר, סוחר בפנים. כי הבית נראה טוב יותר, משופץ. הבית נראה יותר טוב, יש סוחר, ומה שהחברה עושה, החברה בעצם מסתכלת על הנכס, על הערך שלו, שבדרך כלל הוא עולה מרגע שרכשת, ובהתאם לערך הנכס, היא אומרת לך עד כמה אתה יכול להוציא מהנכס, שזה הופך למשכנתא. סוג של שיעבוד. שיעבוד, בדיוק, בדרך כלל עד 60-70%. פשוט במקום לקחת את זה מראש, אתה לוקח את זה אחרי שאתה קונה, כמה חודשים. כמובן שחשוב לציין שאת הבית הראשון אפשר לקנות אך ורק בעסקת מזומן ולא במשכנתא. לא, גם את השני והשלישי זה רק במזומן, ותמיד כמה חודשים אחר כך אפשר לקבל את השיעבוד, כן. עכשיו תראה, אני אגיד לך, בסופו של דבר, גם בחלק הזה יש איזשהו ליווי, אם ניקח למשל עכשיו את השוק שלנו ושוק הריביות בארצות הברית, הוא קצת גבוה. שוק גבוה. אז אני אומר למשקיע, גם פה. תמתין, לא מראים לשום מקום. תמתין עוד 3-4 חודשים, ניתן לזה קצת לרדת. נכון, ואז תיקח. כן, אנחנו גם בוחנים את זה ביחד. למרות שגם אם הריבית טיפה גבוהה כמו עכשיו, ומישהו יש לו את היכולת ורצון להתקדם. יש משקיעים שעושים את זה גם בריבית גבוהה, משום שאומרים לעצמם, רגע, שנייה אחת. מה אכפת לי? כלומר, קניתי נכס בנגיד 90, עכשיו העריכו 110, אני יכול להוציא 70,000 ממנו, אני אוסיף עוד 20, אני אקנה נכס. נכון. יפה, אז שוב, אני יכול לתת את ההמלצות שלי, יש משקיעים שיש להם את האסטרטגיה, בסוף אנחנו עובדים ביחד. אנחנו מסתכלים על הדברים ביחד, לראות משתלם, לא משתלם, מה מצב השוק וכולי, אבל אפשר לומר שכבר מהניסיון, ברגע שהמשקיעים עברו את כברת הדרך הראשונה עם הנכס הראשון, נסתיים השיפוץ, מתחיל לעבוד, רואים שהדברים מתחילים להיות חלק, מה לעשות, התיאבון מגיע, הם מבינים שזו השקעה שכדאי להמשיך איתה. ואז כאן וכאן נכנס גם האינטרס שלנו. כמה זה אחוזים? 50-60% שאפשר למשוך מהנכס מה שאתה מכיר? תראה, אפשר גם 65%. כל אחד יכול, או שזה תלוי נגיד בבדיקות שהם עושים על הלקוח? לשמחתנו, בגדול כל אחד יכול. כלומר, מה שהם עושים, זה באמת קצת מצב הזוי, כי כאמריקאי, ואני אמריקאי, הבדיקות של אמריקאי, הן הרבה יותר קשוחות. יותר קשוחות מאשר זה. משום שבודקים לך את הקרדיט סקור, את המיסים שלך 3 שנים אחרון. תראה, אני חושב אבל ברגע שיש לך בטוחה מסוימת, שזה הבית עצמו, אז גם ב-worst case scenario, יש להם את הבית. נכון. נראה לי שאתה צודק, רק שפה זה נורא שונה. פה הבנק עדיין משאבד את הבית, ועדיין בודק כמה אתה מרוויח, כמה אשתך מרוויחה, ואיזה בטוחות יש לך, וכו' וכו' וכו', ואם לא שילמת משהו כמה חודשים, אז... אני יכול, תראה, אני יכול ללכת ללנדרס, שהריבית שם בדרך כלל היא טיפה יותר גבוהה מהבנק. נכון, עוד איזה אחוז. אז ייתנו לי אולי 0.5%, אולי 1% פחות, כיוון שאני אמריקאי ובדקו עוד כמה פרמטרים. אבל התהליך שלך אולי תיפה יותר ארוך. נכון, אבל עכשיו חשוב גם לדעת, התהליך כזה של ריפייננס, הוא לא תהליך, הוא תהליך של, אני רוצה לומר, 30, 45, 60 יום, והכסף אצלך. לא נורא. הכסף אצל המשקיע. עכשיו, תוך כדי התהליך הזה, אל תשכח, אנחנו כבר מתחילים לתפור לך נכס חדש. למה אנחנו עושים את זה? משום שגם הנכס החדש כנראה יצטרך איזשהו שיפוץ. אז אני רוצה שהדברים יקרו במקביל, כדי שתשב עם כמה שפחות כסף שהשקעת, בלי סחירות. ברור. עכשיו, כמובן שזה לא קורה ממש באותו רגע, מישהו שעדיין צריך לקנות את הנכס ולשפץ. הדבר השני, לשאלה שלך, למה אני גם ממליץ להמתין, משום שאני לא מעוניין שהמשקיע לרכוש את הנכס, ולפני שהוא מושכר כבר יעשה ריפייננס. אני רוצה שתהיה לו הכנסה מהסוחר שלו, לפחות חודש, חודשיים, 3, לראות שזה עובד, ואז הוא ידע ששקט לו, משום שברגע שהוא מתחיל את הנושא הזה, והוא כן מתחיל לשלם את המשכנתא הזו, אז הסחירות שלו מהבית הראשון כבר מכסה את זה, והוא נשאר עוד עם עודף. נשאר עודף רציני גם. כן, וגם עוד סיבה שהזכרת נראה לי קודם, שברגע שעוברים כמה חודשים והבית משופץ ומושכר, גם הערך של השמאות שלו עולה, אז הוא יכול לקבל יותר כסף. נכון, וזה גם המלצה של חברות, כלומר של הלנדרס. שלהם עצמם, של המלווים. כלומר לסיים את השיפוץ, להשכיר, ולהמתין השמאות שלהם. נגיד אם עכשיו העריכו אותו ב$100,000 לפני שיפוץ, אבל אחרי שיפוץ הוא נראה פתאום, אתה יודע, דברים חדשים, תשתיות חדשות, אז פתאום העריך אותו ב$120 או $130, באופן אוטומטי עליית הערך שלו. אז אתה יכול לקבל יותר כסף לבית הבא. כשאנחנו מביאים חלק מהעסקאות או אורבן שאנחנו מביאים, יש גם מה שנקרא את ה-CMA, שזה ה-Comparative Market Analysis. ניתוח שוק השוואתי. בדיוק,
שהמשקיע יכול לראות כמה נכס כזה באותו אזור משופץ שווה. עכשיו הבנק, וגם הלנדרס, כלומר כשהם בודקים את זה, הם יודעים, כלומר בסוף זה המקצוע שלהם, הם עושים את הבדיקות שלהם. והמטרה שלנו היא להשביח את הנכס, לשפץ, להזכיר, ולהביא אותו למקום שיכול להיות שאולי אחרי חצי שנה אם הוא יגיד לי, תקשיב צבי כזה 110, אולי אני אגיד למשקיע, בוא נחכה רגע עוד חודשיים 3, גם הריבית אולי תרד, גם אולי ערך הבית יעלה, גם הערך טיפה יעלה, אולי תרצה יותר. עכשיו יש גם את הצד השני, לפעמים אני אומר למשקיע, תשמע, אם אתה נזיל, אז עזוב, לא תמיד חובה לקחת את המקסימום שנותנים לך, אולי תרצה לקחת רק 50,000, ויש לך בכיס עוד 40, שים אותם, אז המשכנתא תהיה יחסית נמוכה מאוד, אתה כבר מרוויח משני נכסים, אתה פשוט גדל. בקיצור, לכוון את זה לפי הלקוח ספציפית, לפי היכולות שלו, ולפי הכיס שלו, מה הוא רוצה לעשות אותו רגע. תראה, יש משקיעים שהם נזילים, ותראה, אני כמשקיע, אתה יודע את זה, אני יכולתי לעשות ריפייננס להרבה יותר מהבתים שלי, אני באופי שלי, אני אמרתי לא, אני אעשה רק לשניים, 3, וחייתי עם זה בסדר גמור, והיה לי טוב. יש משקיעים שהמוטו שלהם הוא להפעיל את הבנקים כמה שיותר, למנף, הם מתים על זה, לפנף עד למקסימום. נכון, עכשיו אני חושב שצריך גם ביצים גדולות לזה. סיפרת לי לחבר שלך שעשה דברים כאלה, יש לו... נראה לי שרוב הישראלים ברגע שהם יפרצו את המחסום הראשון הזה, שיקנו את הבית וישפצו ויקבלו את השכירות, אז אם האוכל יבוא את העבר. זה נכון, אבל אני רוצה להגיד לך שכאן יש לי תפקיד. וזה סיפור שדיברנו עליו, דיברתי עליו גם בפוסט הקודם, אני לא אחזור עליו יותר מדי, אבל אני חושב שתקופת הקורונה למשל, לימדה אותי, לפחות אותי אישית, שעשיתי את הצעדים הנכונים. למה? משום שתקופת הקורונה השפיעה על המון אנשים. עכשיו תראה, בארצות הברית הסחירויות, הכל היה בסדר, אבל היו גם אזורים שבהם פתאום סוחר, אולי היה לו קצת יותר קשה וכו'. עכשיו אם מינפת את עצמך בצורה קיצונית, היה לך יותר קשה. אתה שם בלי כלום. נכון. אז שוב, היו כאלה שאולי יצא להם סוחר או שניים, וההרגשה שלהם תהיה פחות טובה, מאשר מישהו שהמינוף שלו היה הגיוני, וגם אם סוחר יצא לו, אז בסדר, ההוצאות שלו הן הארנונה המסכנה השנתית והביטוח, קצת חשמל, $20 וכולי, עד הסוחר הבא הוא בסדר. כן, כמה חודשים. ולכן חלק מהתפקיד שלי כאן, הוא כן לתת את הייעוץ למשקיע. ספציפית לאותו משקיע, לפי היכולות שלו גם, זה ברור. לאותו משקיע. תראה, מצד שני היו משקיעים שראו את זה כמו הזדמנות. נכון. תבין, כלומר, שוב, בכל משבר... זה תלוי במשקיע, זה אינדיבידואלי. תראה, יש אנשים שהם מאוד נזילים כאן, והם הם בסדר, ויש אנשים שצריכים לפעמים גם את הסחירות ממש לפרנסה, ליום יום, צריך להיות זהיר איתם, לשוטף, מאוד. אז לפני שאנחנו מסתכלים על העסקה, על העמלה שלנו, על הבן אדם, מה באמת הוא צריך, כדי לשרת באמת את הצרכים שלו, משום שטעות הכי קטנה, יכולה להביא לתוצאה שהיא לא נעימה. וזה חלק מהניתוח שאני מנסה לעשות אותו הזמן. אני חושב שבזה אתה דווקא כאילו מאוד מאוד טוב בחיבור שלך לאנשים, מאנשים שכאילו יצאנו ככה טיפה להסתנכרן עליהם ולהעביר, את החיבור שלך ללקוחות הוא מאוד מאוד טוב, אתה יורד לעובי הקורה ברמות הכי גבוהות שזה שלי יצא להבין, ללמוד איתך, החיבור שלך גם ברמה החברית הוא נהדר, וגם ברמה העסקית, אתה יודע, אתה סליחה על הביטוי, אתה לא דוחף עסקאות, מקבל עסקה, לומד אותה, אם היא לא טובה, אתה תגיד, שמע, העסקה הזאת לא טובה. כן. תמתין, הכל בסדר. לפעמים המשקיעים הם לא יודעים מה קרה עד שהעסקה הגיעה אליהם. כלומר שצביקה אומר, שמע, זו עסקה טובה. הוא לא יודע שלפני כן, יש 3 שבועות של עבודה. עכשיו איזה 9 עסקאות מימין ומשמאל לבדוק כדי להביא לו אותה. ספר לנו על זה. יפה, לפעמים המשקיע חושב שדוחפים. עכשיו תראה, באופן כללי, אתה יודע, זה משהו שכבר דיברנו עליו אז, שכשעסקאות מגיעות גם הן עברו ניתוח מסוים. אבל זה לא אומר שהן מתאימות לאותו משקיע ספציפי. נכון. דבר שני, באופי שלי, וכל מלווה משקיעים הוא שונה, והעבר שלו שונה, אני גם מנסה להנחיל חלק מהחשיבה, כמובן האישית שלי. כלומר, איך אני מתנהל, ואיך אני חושב שנכון להתנהל, כמו שאני מתנהל. ואני רוצה להעביר לאותו משקיע את הביטחון העצמי, ואת הדרך הנכונה להתנהלות. ודווקא המשקיעה הזו שדיברנו עליה, שמה, יש לי סכום מסוים, אז שאלתי אותה, רגע, זה הכסף האחרון שוב? ואמרה, לא, זה לא הכסף האחרון. אז אמרתי, רק רציתי לוודא, כי אחרת זה לא קורה. אנחנו נמתין גם שנה, זה לא קורה. היא מאוד מצליחה בתחומה. אפרופו מה שאתה מדבר עכשיו, נקודה נוספת שהיא חשובה בעינינו, שיש לנו גם מכנה משותף נוסף, שאתה גם מנמיך ציפיות ומקסימום מפתיע לטובה. זה משהו שאנחנו מאוד מתחברים אליו. אני חייב לעשות את הדבר הזה, משום שכולנו יודעים בתעשייה, שאתה
אתה יודע, מתחיל מלמעלה. אתה גם עושה את זה, אתה גם זהיר מאוד. כן, ומשם כל דבר הופך לדיזסטר. נכון. אני לא יכול, אני דווקא מעדיף לבוא לתת באמת את המציאות. נכון, כן, נכון, זה מוכיח את עצמו פעם אחרי פעם. גם לדבר על הדברים הכי בעייתיים שיכולים לקרות, ששוב, אנחנו לא מדברים דייר זב, דייר זה הכי קיצון, משום שאתה יודע, היו תמיד שיחות שמשקיעים שאלו מה קורה אם הבית נשרף, או איזה טורנדו, אני תמיד אומר הלוואי, משום כי הביטוח תמיד מכסה גם acts of God ודברים מהסוג הזה, אז אתה יודע, לפעמים זה משרת, זה אפילו יותר. יש לנו כבר כמה סיפורים הרי של אנשים כאלו ששמענו אותם, שבאמת קרה משהו, ויצא שהמשקיע קיבל יותר מערך הבית בסופו של דבר. אבל מה שיפה במה ששנה... לא שאנחנו מתפללים לזה, כי אני רק אומר. מה שיפה במה ששנה ואמר, ואתה גם כזה, זה שבאמת, כשאתה במרכאות כפולות, לא מנמיך ציפיות, אלא באמת שם לבן הרגליים על הקרקע. אתה לא אומר לו עכשיו, תשמע, אתה תקבל 6%, לא, אבל אתה תגיד לו, תקשיב, התשואה נעה בין 8 ל-12 לצורך העניין. אתה לא תגיד לו 12% זה מה שאתה תקבל. נכון, ממש לא. אני גם יכול לומר לו מה יכול לגרום גם להוריד את התשואה טיפה, אבל אני חושב שמה שיפה בכל הסיפור הזה בסוף, שגם המספר הזה 8% שאמרת, הוא נהדר. הוא בעצם, אני לא רוצה להגיד דמיוני, אבל בארץ, הוא פי 2. הוא פשוט לא קיים. הוא לא קיים. עכשיו אני לא מדבר, אנחנו מדברים רגע על באר שבע, אני לא מדבר על אזורי המרכז, אין לך מה לעשות. הדבר השני, וזה משהו שגם אני תמיד מדבר עליו, אפרופו מרכז, אני תמיד אומר, שאני אישית אף פעם לא אשקיע במקומות האלו, שזה בעצם נגיד רמת השרון, למה? כי בדרך כלל הקהל שסוחר ממך, שזה כמו הקהל של מנט, הוא בדרך כלל מלווה גם בעורך דין, כלומר כל איזה דבר קטן שכשהוא בעייתי אצלם, הידית לא עובד, הוא כבר יתבע אותך. אנחנו גם באמת פונים לקהל. פגש בבית משפט. בדיוק, אתה מבין, גם התשואה שלך היא 2%, גם הסתבכת, וזה ממש ככה. לא, זו האמת. אתה כל כך צודק. נכון, עכשיו תראה, בסופו של דבר הקהל של הבתים הפרטיים, אנחנו מדברים על קלאס C, B מינוס, שמדברים באמת לקהל של באר שבע. אנשים פשוטים וטובים. לא בהכרח שרק בגלל שאין לו את היכולת, אלא אלה אנשים פשוטים וטובים, ואני זוכר את הדיירים, עכשיו הם גם נותנים לך רצון לטפל בהם, נכון, כלומר אתה יודע, אם הברז טיפה דלף, אז בסדר, אז 250 שקל אז, להביא שרברב, בסדר, ספגתי אותם. מה שאני אוהב בארצות הברית זה שאני לא צריך להביא את השרברב, שם מטפלים לך, תראה, גם חברות ניהול רציניות, שאיתן אנחנו עובדות, יש להם גם את ההנדימן שלהם, ולא הם כל שנייה הם קורות למישהו חיצוני, תלוי במקרה, ברוב המקרים יש להם אדם, שמה שהוא עושה, זה יש לו ון, זה עבודה שלו, זו עבודה שלו, מסתובב בין הבתים, בנכסים, בודק, תראה, בחורף, קרח, צריך לחמם את הפייפס, את מערכות החימום, לעשות, זו העבודה שלהם, אבל נכון שתמיד יכול לקרות כמו בית, משהו רציני, אבל לכן גם את זה, משהו שאנחנו עושים את המקסימום לבדוק אותו מראש, מערכות החימום, הצנרת, גג, כל הדברים האלה, זה חלק גם כלומר, תפקיד שלי כשאני מסתכל על העסקה, לבחון איתם, לשאול בין כמה הגג, מתי נעשה אינספקשן, לעשות כל הדברים האלה. כל הדברים שהמשקיע לא יודע. כן, המשקיע לא, זה אפילו לא מוכר לו, הדבר הזה. אני צריך לבדוק את הדברים האלה. האם, למרות כל הבדיקות שלי, משהו יכול לקרות אחרי 4-5 חודשים? יכול לקרות. אבל אני באמת מנסה לסגור הרמטית. למזער את זה. כן, כמה שיותר. ואני יכול לומר גם שהחברות שאנחנו עובדים איתן, גם לוקחות אחריות, שזה משהו שהוא גם היה חשוב במערכת היחסים, כי קרה, היה מקרה שאחד המשקיעים, לא שלי, שרכש בית, במערכת, לא זוכר, מערכת החימום, אחרי, אתה יודע, חודשיים כבר התחרבשה שם, הם פשוט, אתה יודע, לא יכולים לבוא למשקיע אחרי שמכרו לו, עם שיפוץ, עם הכל וכולי, פשוט בלי לשאול שאלות, החליפו לו. וכמה דבר כזה עולה לצורך העניין? זה עניין של $100 או עניין של... במקרה הזה אני חושב שזה היה יותר $2,000, והחברה לקחה את עצמה. יפה. אבל תשמע. נראה לי שגם אם זה $100 או $1,000, יש פה את העניין של כן, זה עניין של הרגשה, של איך שלקוח מרגיש, ועצם זה שהם לוקחים אחריות לדבר כזה, זה מראה עליהם. גם אישית וגם עסקית, כי בסופו של דבר קנית בית. יופי, הוא הרוויח את 1,000, 2,000, לא משנה כמה. כן. אתה רוצה עוד משקיעים? בדיוק. אתה רוצה על השם שלך, כן. שווה לך לספוג לפעמים. עכשיו שוב, כל מקרה לגופו, אתה יודע, דברים יכולים לקרות. נכון. זה לא עכשיו מתווך בבאר שבע משלם על כל דבר שקרה בדירה. אתם עושים את הבדיקות, את המקסימום שאפשר. נכון. אבל זה באמת עניין, בסוף זה יורד פה לגישה, ואם אני קופץ עכשיו רגע לדבר הבא של יתרונות העבודה המשותפת עם צבי מנור, והערך שלנו כצוות, שכבר נגענו בזה מתחילת השיחה, זה בעצם החשיבה המשותפת. תראה, ההערה הראשונה שנתתי שיש לה משמעות אדירה, והאמת שאני גם אקפוץ אליכם בקטע הזה, זה באמת הניסיון האישי הרב בבתים פרטיים. כי ניסיון אישי בבתים פרטיים
זה באמת לחיות את הבית. כלומר, לי יש, כמו שאתם יודעים, בתים פרטיים באזורים מסוימים, ואני בעצמי חווה גם את הבעיות, גם את ההצלחות, הכל. את התיקונים. כן. אז כשאני מנתח עסקה, או מדבר עם מישהו, מדבר עם משקיע, זה לא זר לי. הפוך. עכשיו, במקרה שלכם, נכון, זה לא בתים פרטיים, אבל אתם כבר במקצוע הזה שנים רבות, חוויתם גם אתם, קראו לכם, תביא לי שרברב, תביא לי שיפוצניק, תביא לי משהו, אתם מכירים את זה. זה לא משהו זר. אז יש פה חיבור מסוים, שכשאני מעביר, כשאתם מעבירים אליי מישהו, או כשאני מדבר איתכם על עסקה מסוימת, מדברים באותה שפה, אתם מבינים אותי, אני לא מדבר סינית. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם. שוב, אני חושב שזה חוזר לעניין הפסיכולוגי, שכשבן אדם מצליח לחצות את הפחד הפסיכולוגי, של להגיד וואלה רגע אני אקנה בית ב$100,000 ואני לא אראה אותו, ברגע שאתה מצליח לעבור את זה, לפחות מהמעט שאני מרגיש ומבין, זה אפילו קל יותר, כי כמו שאמרנו קודם, אתה לא צריך לבוא להחליף, נכון, כל היתרונות אתה לא צריך לבוא לפתוח לדייר, אתה לא צריך להראות את הבית, יש מישהו שעושה את זה. נכון, תראה, אני אגיד לך, הדבר השני שרשמתי פה, שהתפירה, העסקה הנקודתית למשקיע, אז קודם כל המשקיע לפני שהוא מגיע אליי, הם משקיעים מבאר שבע, הם עוברים דרככם. זאת אומרת, אלה אנשים שמכירים אתכם שנים, הם יודעים מי אתם, הם סומכים עליכם. אז יש פה אחריות, כלומר, זה מין אחריות כזו שעוברת מאחד לשני, לגמרי. אבל יש פה שלבים. זאת אומרת, גם אני, כשאני מקבל מכם את האינפורמציה, זה לא, צביקה דבר עם משה. זה, מי זה משה? מה הרקע שלו? על מה דיברנו איתו? מה אני צריך לדעת? אני מתחיל לעשות את שיעורי הבית שלי. כלומר, יש פה מספר שלבים עד שנגיע לרגע שהמשקיע סומך גם עליי, אבל אני חושב שאחד הדברים היפים, וזו דוגמה מצוינת, שאנשים מסוימים שהפנית אליי בעבר, הזרימה היא מאוד מאוד טובה. הזרימה הייתה מאוד קלה, כלומר בגדול אותו אדם מתקשר, אמר תשמע, דור אמר שמה שאתה אומר לעשות בגדול משהו בסגנון הזה, אז נכון, אז אני עשיתי את מה שאני עושה, והוא בא לפגישה, אבל משם להשקעה זה לקח מספר ימים. אני חושב שגם זה מהסיבה תראה, נדל"ן זה נדל"ן. אנחנו לא עכשיו לקוח מגיע אליי, ממליץ לי איפה להשקיע, ופתאום אני מציע לו לקנות חנות נעליים של אל בנדי בשיקגו. נכון. לא, אני מציע לו לקנות, נכון, בית זה בית, בית זה בית, אתה שם את הכסף, מקבל את השכירות, ראש שקט, מעביר לצבי. גם את זה צריך לקחת באמת בפרופורציות, כי אני חושב שחלק גם מהפודקאסט, גם השיח, לפעמים, כדי לתת יותר ביטחון, גם מנפחים את השיח על הדברים האלה, אבל באמת בסופו של דבר, אתה קונה דירה. אתה קונה עכשיו דירה או בית להשקעה. בדיוק. כמו שאתה קונה פה. לא משנה איפה תרכוש את זה. כלומר, אני לא מדבר כרגע על השפעות של אזורים מסוימים, וגם אתה ואני דשנו בזה כל כך הרבה, על מדינות, אתה יודע שהיו לי גם נכסים ביוון, ודיברנו על קפריסין, ודיברנו על פורטוגל, דיברנו על מיליון מקומות, ואמרתי לך מה המוטו שלי. אני לא שולל את המקומות האלה, אבל אני מרגיש מאוד מאוד בנוח בארצות הברית. אני נוח לי במקומות שהם יציבים מאוד, מוכרים, מדינות חזקות, מסודרות עם רגולציה מסוימת, עם קל לעשות את הדברים. כן, זה לא אומר שדברים אחרים לא טובים, לי טוב כאן, זה מוכיח את עצמו, ואני אוהב את זה. אז מה שאני אומר זה שבסופו של דבר, יש את ההבנה, אתה בעצמך גם משקיע, אתם מבינים את הנושא הזה, המשקיע כבר מגיע ויודע על מה מדובר, מה שצריך פשוט לעשות זה לעשות לו סוויץ' קטן של תקשיב, במקום שעכשיו תרוץ לדור ושנב, ותגיד לו בוא איתי רגע תפתח לי את הדלת ותראה לי וכולי, אתה לא צריך את זה. ממש. אתה צריך להבין שיש אנשים שמטפלים לך בזה. נכון. טוב, גם כל הדברים של פתיחות חשבון ודברים, זה היום יחסית פשוט אם אני זוכר נכון, ארצות הברית היום, קודם כל העולם שלנו הפך לדיגיטלי. אז היום חשבונות הבנק של המשקיעים דיגיטליים, יש לך את וויז, יש לך את מרקיורי, אחותי פתחה עכשיו בחשבון בנק אחר. יפה. לא צריך לנסוע בשביל... לא צריך לנסוע שום דבר, גם פה יכולים לעזור לך אם צריך. תראה, אנשים מכירים אחד את השני, לפעמים גם אפילו מפנים למשקיע אחר. שאתה יודע, יש לו אולי יכולת אינטרנטית יותר טובה, למרות שזה פשוט, עוזר לך רגע לפתוח, בסוף זו קהילה, אתה יודע, בסוף זו קהילה, באמת, המשקיעים את קהילה, כלומר, הם כבר מתחילים, יש לי משקיע, שהוא כבר הפך לחבר, שהוא גם נוטריון, אז כבר מפנים אליו לחתימות הנוטריוניות. אנשים כבר מתחילים להכיר אחד את השני, וזה מאוד מאוד נחמד. אז הדברים פשוטים בגדול, אתה אומר, לפתוח חשבון, איפה נרשם הבית, השמך בטאבו, כמו בישראל, מסודר. נכון. אנחנו גם אפרופו על מה נרשם הבית, אז בשביל לעשות באמת תהליך הריפייננס, פותחים ישות, שזה ה-LLC, שכולם מכירים, שזו בעצם ישות בארצות הברית. מלכתחילה פותחים LLC? אתה לא חייב. אוקיי. אתה לא חייב, כלומר אפשר לשים את זה על שמך,
וכשנחליט שרוצים לעשות, אז עושים העברת דיד, זה עולה כמה מאות דולרים, אבל זה בסדר, כשמגיע הזמן. ברגע שמחליטים שרוצים לעשות ריפייננס, אז פותחים את ה-LLC. כן, כדי להעביר את זה לישות הזו. אתה יכול גם לפתוח מלכתחילה. יש משקיעים שאומרים, לא, אני רוצה מלכתחילה LLC, כי LLC זה גם ישות נפרדת. אז אם להגביל את זה נניח לישראל, אז ה-LLC זה סוג של חברה בע"מ, נכון? שזה חברה בע"מ זה ישות משפטית נפרדת. משהו בסגנון, בדיוק. ומבחינה גם משפטית, אז כלומר, השם שלך לא שם. אבל בסופו של דבר, אתה יודע, גם הסוחר בכל אין לו מושג. אתה לא אזרח, אתה לא גר שם. נכון. אי אפשר לתבוע אותך, אי אפשר... תראה, גם עניין של תביעות, גם בביטוח שלך, אתה מכוסה, צד שלישי. זה גם נקודה, כאילו, דואגים להכל, הביטוחים, הכל מעלה ואתה. אחד הדברים היפים זה שהתחלתי לעבוד עם חברה ספציפית, אז קיבלתי תעודת ביטוח, וכיוון שאני אוהב לנבור בדברים האלה, אמרת שאני רוצה שכל שורה בפוליסה יהיה רשום בעברית למשקיע, מה היא אומרת. וזה רשום בפוליסה. יפה. ממש רשום למשקיע, כל שורה מה היא מכסה. יפה. אתה יודע, אם זה למשל יש אזורים, דווקא האזורים שאנחנו עובדים בהם הם לא ממש פלאט זון, הצפות, אתה יודע, פלורידה, נכון, אזורים בפלורידה ששם, שמגיע לך, אתה יודע, טורנדו, כל השמות שלהם, לפעמים אתה נשאר בלי בית, אבל האזורים האלה הם פחות, אבל גם אם אתה ממש קרוב, ממש כזה, יש לזה גם משמעויות בביטוח שאתה מכוסה. יפה. כן, אז יש לזה גם משמעות מאוד גדולה. אז כן, בקטע הזה עוזרים למשקיעים כמה שאפשר, בטח למשקיע שלא מבין שום דבר, ובא עם באר שבע עכשיו זה חדש לו, אז עוזרים. אנגלית לא נעשה שיעורי אנגלית. לא צריך. שילך לפרסומת של היהודים בעיניי האנגלית שלי, אבל הוא ילמד. בסוף חבר'ה, בסוף הכל פשוט. לגמרי. אתה יודע, אחד מעורכי הדין שלי, אז כאן ישבנו במשרד של רמת גן, והוא אמר שאחד הלקוחות הכי גדולים שלו, החתימה שלו זה ראשי תיבות, כי הוא לא מדבר אפילו אנגלית, של משהו I don't know how to write my name, הבן אדם שתבין, הוא מיליארדים. גדול. מי שרוצה ליזום, יוזמה לא קשורה לכמה כסף יש לך בכיס, יוזמה זה אופי. זה גם לא קשור להשכלה. נכון, יוזמה זה אופי. ויש המון דוגמאות, גם בישראל, גם בחו"ל, של אנשים פשוטים, שגדלו במעברות, והפכו להיות לטייקונים. אבל החוכמה היא שהם הביאו אחרי זה את אנשי המקצוע שיעזרו להם, ואנשי המקצוע יכול להיות מלווה בנדל"ן, יכול להיות חברת ניהול, יכול להיות אדריכל, יכול להיות הכל, אבל יש להם את הסנס העסקי, כן. אז הם יודעים איך להזיז את זה, כן בדיוק, שהם את החוש העסקי, אז האנגלית היא בסוף שפה פשוטה מול חברת הניהול, זה לא שאתה כל היום מעביר דחקות איתם, זה מאוד ענייני, קנית נכס, יש חברת ניהול, פשוט, אתה מקבל דוח, כן. פשוט. מה עוד יש לנו לעבור? מה עוד? לא, לפני זה, מתי זה? אתמול שדיברנו? על המשרד שיצאת לנו בניין אתמול, אתה זוכר? מה? שלחת לנו... נכון. כן. מצגת של בניין. אפרופו בניין. גם שם. גם באינדיאנה. נכון, לא נכנסנו לדבר הזה, זה באינדיאנפוליס, בניין נהדר דרך אגב. תראה מה זה, 1,850,000. נכון, בניין של 19 דירות. 6 מיליון, 6.5 מיליון שקל. נכון, כאן דרך אגב נכנס העניין, חלק מהקהל שלכם, נכון, אולי, אני לא יודע מה החלוקה, אני מניח שרוב הקהל זה אינדיבידואלי, דירות וכולי, אבל תמיד בתוך הקהל, וגם זה אצלי ככה, יש גם את המשקיעים הגדולים יותר, או מספר חברים שבאים ביחד, שאומרים, וואו, אנחנו כל אחד ישים סכום מסוים ולרכוש בניין, משהו שבארץ אתה אפילו לא מתקרב לדברים האלה. נכון. ברור. גם כאן אפשר לתפור את העסקה למשקיעים. נכון, ליצור קבוצה. ועשינו את זה כבר. כלומר, לבוא לחברה ולהגיד, יש לי פה 3, 4, 5 חבר'ה, כל אחד יש לו $200,000, הם רוצים עכשיו עסקה, בניין של 6, 7, 8 דירות. נכון, או דרך אגב כמה דופלקסים וגם בתים פרטיים, חבילה, פורטפוליו במחיר טוב. וגם מאוד מאוד קל, דרך אגב, לחלק את זה מבחינה בנקאית, כלומר, חברת הניהול, כל אחד מקבל את החלק שלו, זה לא משהו מסובך. וכולם נרשמים תחת LLC. זה גם עוד דבר שהוא מאוד יפה, כי בסוף תחת LLC, זה מסמך שאף אחד לא רואה אותו, אבל בתוך ה-LLC יש מסמך שקוראים לו Operating Agreement, ושם יש איזשהו חלק שרשום כל אחד והאחוזים שלו בעסקה, זאת אומרת, אחד יכול לשים 10%, אחד יכול 30%, האופציות קיימות. זאת אומרת שאם עכשיו שלושתנו רוצים לקנות, סתם אני אומר, בניין, ובניין עולה $300,000 לצורך העניין, 3-4 יחידות, אז כל אחד יכול לשים כמה שבא לו. אתה רוצה לשים 10%, שים $30,000, ואחר כך נתחלק כל אפשר. אני אוסיף עוד משהו, בחלק מהעסקאות, גם היזם בעיקר אחד מאלה שאנחנו עובדים איתו, שאתה מכיר אותו טוב,
הסיבה שלא מציין סיימות זה בגלל שאני לא רוצה פשוט עכשיו לספר על 3-4 אנשים כל אחד מקביל, לפעמים הוא גם נכנס שותף בעסקה. יש פה גם את החלק הזה. יפה. כמו שאתה יודע, אני גם נוגע בשיקגו, ושם יש לנו יופי של השקעות, ואנחנו עובדים על משהו שאנחנו מתכננים אולי לעשות אפילו יחד בשיקגו, והיזם עצמו נכנס איתנו שותף, שזה זהות אינטרסים מדהימה, משום בסופו של דבר, הוא גם גר חצי שם, הוא חברת הניהול, הוא משביע את הנכס, הוא גם מרוויח, הוא שותף בעסקה, אנחנו בעצם ביחד במסע הזה, ומה יותר טוב מזה שאנחנו יושבים כאן, ויש אדם שחי את זה שם, וגר שם חצי מהזמן שלו, יש לו את האינטרס, יש לו גם את הרווחים, זה ווין ווין כל עוד העסקה היא עסקה טובה. בדיוק. כן, תמיד זה מתחיל ככה, כי העסקה היא בקנייה. נכון. איפה שלא תמצא, העסקה היא בקנייה, נכון. ונראה לי דבר אחרי זה, זה פשוט האנשים שמלווים אותך. נכון. אם אתה בידיים טובות, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, איפה שאתה רוצה. מה עוד? שנב, אתם יכולים להוסיף. האמת שזה נשמע טובו ביטור. איפה חותמים? שנב, אני אוציא לך את המסמך של הבניין, של אתמול. תוציא את הבניין 800 ושטרות של 200. נתן כבר הצעה, לא? אני חושב שוב, מהצד שלי, אני חושב שבאמת, אני חושב שמיצינו, כלומר, ממש סיכמנו, אני חושב שברגע שתעבירו את זה לקהל שלכם, יחד עם הרבה דברים אחרים, יש לכם גם חומר, יש לכם אינפורמציה, יש לכם גם את הידע, אני חושב שהגלגל יתחיל לזוז. הגלגל יתחיל לזוז, אני חושב שזה יעניין מאוד את הקהל, ומאוד יסקרן אותם גם, משום שבסופו של דבר הקהל של המשקיעים מחפש השקעות. הוא השקיע בבאר שבע, הוא משקיע, הוא תמיד מחפש אלטרנטיבות טובות עם מספרים יפים. זה לא שהוא הלך לאיבוד. הוא שם, פשוט מחפש עוד אופציות. וכאן יש ערך מוסף, שבעצם זה הסיומת שלו, שזה מי שאתם, המוניטין שלכם, הידע שלכם, והיום גם עוד מוצר חדש, שיכול לתת פה ערך מדהים למשקיעים. יאללה, תענוג. לגמרי. אז קנית או לא קנית? נראה לי שעכשיו אחרי השיחה הזאת אני קונה. יופי, מעולה. יאללה, תמכור איזה חצי כן. אז אני מסכם? כן. בסדר. קודם כל תודה שבאתם מבאר שבע. לא, קודם כל לא באנו מבאר שבע. נכון, רגע, זה לא באר שבע. אני בשבילי, אני רמת שרוני, אתה אומר לי, הדרום באר שבע. אני יודע שאתם, בית קמה, מושב, קיבוץ, נכון. אבל אתה יודע, אני כבר רגיל לזה, מיום שהכרנו, אני באר שבע. כן, באמת שכן, בסדר גמור. יופי. טוב, אז שמחתי. תודה על הזמן, היה כיף. כן, גם לי. שנצליח. ושגם נדע ימים טובים יותר. בטח. אמן. מעל הכל. אמן.